בואו נראה מה מכילה הבנדולרה. הבנדולרה מורכבת משלושה תאים. שני התאים הראשונים עוסקים בהרדמת הפצוע. כיוון שפצוע התנגד להחדרת הטובוס עקב רפלקס ההקאה, יש להזריק לו תרופות הרדמה דרך הווריד ולהרדימו הרדמה כללית. לצורך זה יש לנו תא עם ציוד לפתיחת וריד המכיל ספונג'טות, ונפלון ולויקופלסט ותרופות הרדמה, קטמין ודורמיקום, שאותה נשאב החובש למזרק לפי הוראות הרופא. התא השלישי מכיל ציוד לפעולה ולקיבוע של הפעולה, טובוס שייכנס לקנה הנשימה, מזרק על מנת לנפח את הבלונית שבטובוס, ואגד ואיירווי לקיבוע. זהו הטובוס. הטובוס הוא צינור שאנחנו מכניסים לקנה הנשימה של הפצוע, ובצורה כזאת בעצם כל האוויר הנכנס לפצוע מגיע בצורה ישירה לריאות. הטובוס מגיע בגדלים שונים בהתאם לגודל הפצוע. בחלק העליון של הטובוס יש מחבר מג'יל שמתאים לחיבור אמבו, על גוף הטובוס עצמו יש פס רנטגן ושנתות עומק, ובתחתית הטובוס יש בלונית, אותה מנפחים בעזרת מזרק בכמות של 10 cc של אוויר, כדי למנוע בריחת אוויר ואספירציה. יש להחדיר לטובוס גייד, חוט מתכת דק, על מנת שהרופא יוכל לשחק איתו ולהקנות לו איזה צורה שירצה על מנת להקל על החדרת הטובוס לקנה הנשימה. בנוסף, קיימת ערכת לרינגוסקופ. לרינגוסקופ הוא מכשיר בו משתמש הרופא במהלך ביצוע הפרוצדורה, על מנת לחשוף את מיקום הקנה, כדי שיוכל להחדיר לתוכו את הטובוס. ברגע שנבריג את ניצב הלרינגוסקופ ללהב הלרינגוסקופ, תדלק נורה אשר תקל על הרופא בראיית קנה הנשימה, כיוון שחלל הפה חשוך. דבר אחרון שיגיע יחד עם הבנדולרה הוא פקל נשימתי, אמבו וחמצן על מנת להנשים ולהשאיר בחמצן דרך הטובוס, סקשן על מנת לשאוב הפרשות במידה ויש, וקפנומטר. קפנומטר הוא מכשיר המודד את רמת הפחמן הדו-חמצני הננשף. נחבר את הקפנומטר אל הטובוס, ובמידה וערכי הפחמן הדו-חמצני במכשיר תואמים לערכי הפחמן הדו-חמצני שיש בריאות, נדע שמיקום הטובוס נכון, והרופא חדר לקנה הנשימה ולא לוושת. הפרוצדורה מבוצעת על ידי רופא בעזרת שני חובשים. בתחילת הפרוצדורה, רופא יקבע את עמוד השדרה הצווארי ויבצע פרה-אוקסיגנציה, יצירת מאגר חמצן אצל הפצוע, על מנת לפצות על הפסקת נשימתו בעת ביצוע הפרוצדורה. הליך זה מתבצע באמצעות אמבו וחמצן במשך 2 עד 3 דקות, עד להשגת סטורציה מתאימה. באותו זמן, חובש אחד יפתח לפצוע וריד וישאב תרופות הרדמה לפי הוראות הרופא. בדרך כלל רופא יורה על כמויות של 250 מיליגרם קטמין ו10 מיליגרם דורמיקום. חובש שני יכין את כל הציוד הדרוש לפרוצדורה, כולל פריסת בנדולרה, חיבור לרינגוסקופ, הכנת הטובוס וחיבור למד סטורציה. ברגע שהכל מוכן, יגיש החובש לרופא את הציוד הדרוש. החובש יגיש את הלרינגוסקופ ליד שמאל של הרופא, והוא יבצע לרינגוסקופיה על מנת שיראה את קנה הנשימה של הפצוע בצורה ברורה. הרופא יכניס את הלרינגוסקופ לצד ימין מעל הלשון, יגרוף אותה למרכז הפה, ויחזיק את הלרינגוסקופ לאורך הלשון עד לווליקולה. כעת הרופא יחדיר את הטובוס עד שהבלונית תעבור את מיתרי הקול. הרופא יוציא את הגייד מהטובוס, והחובש ינפח את הבלונית ב10 cc של אוויר, והחובש השני יחבר במהירות לטובוס, קפנומטר ואמבו. הרופא ינשים את הפצוע באמבו דרך הטובוס, כשחובש אחד יחזיק את הטובוס במקום, עד שהחובש השני יסיים לבצע קיבוע של הטובוס, על מנת שלא יברח ממקומו. בואו נראה כיצד מתבצע הקיבוע עצמו. ראשית ניקח אגד ונבצע ממנו לולאה, שתעבוד משני צידי האוזן של הפצוע מכל צד. נבצע קשר משולש מעל השפה העליונה, שמטרתו ליצור בסיס לטובוס שלא יפצע את האור. לאחר מכן ניקח את הלולאה ושני הסרחים שנותרו לנו לאחר הקשר המשולש, ונבצע קשר כפול חזק מאוד על הטובוס עצמו. חשוב מאוד להצניע סרחים, כדי שאחד הסרחים לא ייתקע במשהו בעת פינוי הפצוע, וכך ישלוף את הטובוס ממקומו. לכן נגזור את כל הסרחים המיותרים, למעט סרח אחד שנגזור אותו עד תחילת המחבר מג'יל, ונחזק גם אותו עם רצועת לויקופלסט דקה, שתחזק עוד יותר את קיבוע הפרוצדורה, ותמנע כל תזוזה של הטובוס מהמקום. לבסוף ניקח איירווי, נכניס אותו לפה הפצוע, ונדביק את הטובוס והאיירווי יחד, כדי שלפצוע יהיה משהו עבה יותר מהטובוס לנשוך, והוא לא יחסום את מעבר האוויר דרך הטובוס. הפרוצדורה מקובעת ואפשר להמשיך בטיפול בפצוע.
במקרים בהם הרופא ייתקל באינטובציה קשה, אינטובציה בה יש קושי לראות את קנה הנשימה, הרופא יעזר במכוון בוז'י. בוז'י הוא מכוון באורך 70 סנטימטר בעל קצה מעוקל, שניתן להכניס לקנה הנשימה בצורה עיוורת, וכך להחדיר טובוס בלי לראות את קנה הנשימה. תחילה הרופא יבצע לרינגוסקופיה לפצוע, ויווכח שאכן לא ניתן לראות את קנה הנשימה. הרופא ישאיר את הלרינגוסקופ בפה, וישתמש ביד השנייה כדי להחליק בצורה עיוורת את הבוז'י על הלשון ועל גבי האפיגלוטיס, וכך בעצם יהיה לו מכוון בתוך קנה הנשימה. בשלב זה הרופא יבקש מהחובש המסייע לו להחדיר את הטובוס על גבי המכוון, תוך כדי סיבוב עם כניסה למטרי הקול. ולאחר שהטובוס יתמקם בקנה הנשימה, הרופא יוציא את הלרינגוסקופ והבוז'י, והפצוע יישאר עם טובוס בלבד.